שלום לכם, וברוכים הבאים לפתיחת העונה של הקורס אלגברה לינארית. לי קוראים עליזה מאלק, ואני אלווה אתכם לאורך כל הדרך. הקורס אלגברה לינארית עוסק במושגים מאוד בסיסיים, תיאוריות וטכניקות, אותם אתם תפגשו במהלך קורסים רבים מאוד שתלמדו לאורך התואר שלכם. אני מאוד מקווה שגם תהנו מהלימודים. אז בואו נתחיל. בשיעור הראשון, אנחנו נתחיל בקטנה. אנחנו נלמד מה זה מבנה אלגברי. אנחנו נצטרך את זה לאורך כל הקורס. אז בואו נראה מה זה מבנה אלגברי ומה מאפיין אותו. בואו נתחיל. מבנה אלגברי הוא קבוצה של איברים עם פעולה או פעולות, וחקר של התכונות אותן מקיימות פעולות אלו. אנחנו לוקחים קבוצה, מגדירים בתוכה פעולה ובודקים איזה תכונות מקיימת הפעולה הזו. אז בואו נראה מהם התכונות שאנחנו נרצה להתעניין בהן. דוגמה. נראה רק חלק מהן, לא את כולן. כל השאר נפגוש במהלך הקורס. אז דבר ראשון שאנחנו רוצים לדעת, מה זה סגירות לפעולה בינארית. פעולה בינארית זו פעולה שאנחנו מבצעים בין שני איברים. לוקחים שני איברים בקבוצה ומבצעים פעולה אחת. בואו נראה מה זה אומר להיות סגורים לפעולה הזו. אומרים שקבוצה A עם פעולה כוכבית, אנחנו לא יודעים מי זו הפעולה, אז אנחנו פשוט קוראים לה כוכבית, סגורה לפעולה כוכבית, אם, אנחנו נראה מה זה אומר להיות סגור לפעולה. לכל שני איברים A, B בקבוצה A מתקיים A כוכבית B שייך ל-A. מה כתוב כאן? אם לוקחים שני איברים בקבוצה ומבצעים את הפעולה, התוצאה נשארת בתוך הקבוצה. היא לא בורחת לנו החוצה. בואו נראה כמה דוגמאות. בדוגמה הראשונה נבחר את הקבוצה A להיות כל המספרים השלילים. איזו פעולה נבחר? הפעולה כוכבית תהיה פעולת החיבור. אז אנחנו שואלים את עצמנו, האם המספרים השליליים סגורים לפעולת החיבור? A סגורה לפעולת החיבור, כי אם נחבר שני מספרים שליליים, מה תהיה התוצאה? מספר שלילי. לכן השליליים סגורים לחיבור. היי, תראו מי הגיע לפה. הנה כדור, כמו שאתם רואים, זה כדורגל. למה כדורגל? אני חולה כדורגל. חלק מהחיים שלי ביום-יום. אז אני רוצה לשתף את הכדורגל גם בקורס הזה. אם תסתכלו טוב על הבגדים שהוא לובש, אולי אפילו תבינו איזה קבוצה אני אוהדת. אבל את זה אני אשמור רק לעצמי. לכדור הזה קוראים כדולמדה. למדה זו האות היוונית שיש לו על הכובע. למה דווקא למדה? גם את זה אנחנו נדע בהמשך. בינתיים הכדור מלווה אותנו עם שאלות, רעיונות, עצות, כל הקורס הוא ילווה אותנו ויהיה חלק מאיתנו. מה הוא רוצה לדעת הפעם? הפעם הוא רוצה לדעת מה יקרה אם נישאר עם הקבוצה של המספרים השליליים A, אבל נחליף את הפעולה הכוכבית מחיבור לכפל. שאלה מעניינת, בואו נראה מה קורה אז. אם הפעולה הכוכבית היא כפל, כן, A לא תהיה סגורה לכפל. למה? כי מספר שלילי כפול מספר שלילי ייתן לנו מספר חיובי. בום, ברחנו החוצה מהקבוצה. את זה אנחנו לא נרצה שיקרה לנו. אבל אם ניקח את הקבוצה A להיות מספרים שליליים וחיוביים ביחד, עכשיו נישאר עם פעולת הכפל, עכשיו הקבוצה סגורה לכפל. למה? כי חיובי כפול חיובי זה חיובי בפנים, שלילי כפול שלילי זה חיובי בפנים, שלילי כפול חיובי שלילי גם הוא בפנים, ולכן אם לוקחים חיובים ושלילים עם כפל, יש לנו סגירות לפעולה. מה אנחנו לומדים ממה שדיברנו עכשיו? אנחנו לומדים שסגירות לפעולה מושפעת גם מהקבוצה וגם מהפעולה. ועוד דבר שאנחנו לומדים זה שאותה קבוצה משנים לה את הפעולה, הסגירות או חוסר הסגירות, יכולה להשתנות, או להפך, אם נישאר עם הפעולה ונשנה את הקבוצה, הסגירות עלולה להשתנות. לכן צריך לבדוק כל פעם מחדש. הנה עוד דוגמה, אני בוחרת את A להיות מספרים ראשוניים. זוכרים מה זה מספרים ראשוניים? אלה מספרים שיש להם בדיוק שני מחלקים שונים זה מזה, כמו 7, יש לו בדיוק שני מחלקים, 1 ו-7, או 13, 1 ו-13. מספרים שהם לא ראשוניים נקראים פריקים. כמו שמונה למשל, יש לו יותר משני מחלקים, גם אחד, גם שתיים, גם ארבע וגם שמונה, להם קוראים מספרים פריקים. אז עכשיו ניקח את ה' להיות מספרים ראשוניים, ובואו נבחר לנו פעולה, מה הפעולה שנבחר? נבחר חיבור, האם הם סגורים לחיבור? ממש לא. הנה שלוש מספר ראשוני, הנה חמש מספר ראשוני, הסכום הוא שמונה, הרגע הבאנו את שמונה כדוגמה למספר שהוא לא ראשוני, הוא פריק. טוב, אז בואו נחליף את החיבור לכפל. אולי עכשיו יהיה לנו סגירות לפעולה? ממש לא. שלוש ראשוני כפול חמש ראשוני נותן לנו חמש עשרה, שהוא מספר פריק. בוודאי, כשניקח שני מספרים ראשוניים ונכפול אותם, הם אוטומטית יהיו מחלקים של התוצאה. ולכן, לא נוכל אף פעם לקבל מספר ראשוני. תמיד נברח החוצה אם נכפול אותם. אם ניקח את הקבוצה A להיות מספרים פריקים, מה יקרה אז? שינינו את הקבוצה, בואו נבחן את שתי הפעולות שלנו. אם ניקח חיבור, האם יש לנו סגירות? ממש לא. הנה 4 מספר פריק, הנה 9 מספר פריק, והסכום 13. קיבלנו מספר שהוא ראשוני, ברחנו החוצה מהקבוצה. אבל אם ניקח מספרים פריקים ונכפול אותם, התוצאה... מידי תהיה מספר פרי, כמו שאמרנו, שני המספרים הראשונים הם כבר מחלקים נוספים של התוצאה. בואו נראה עוד תכונה של קבוצה שמעניינת אותנו. אם יש לי קבוצה, אני רוצה לדעת האם הפעולה שלי היא חילופית. מה זה אומר להיות פעולה חילופית, או שמתקיים בה חוק החילוף? בואו נראה. אומרים שפעולה כוכבית היא חילופית? או קומוטטיבית. כן, שם ארוך, קצת קשה להתרגל, אבל תאמינו לי, בסוף מתרגלים. האם הפעולה היא חילופית או קומוטטיבית? מה זה אומר? זה אומר שלכל שני איברים A ו-B בקבוצה, מתקיים A כוכבית B שווה ל-B כוכבית A. לא משנה באיזה סדר נבצע את הפעולה. האם אנחנו מכירים פעולות חילופיות? בוודאי שכן. החיבור והכפל הם פעולות... חיבול, eh, חילופיות, לא משנה אם נעשה 2 כפול 7 או 7 כפול 2, לא משנה אם נעשה 5 ועוד 7 או 7 ועוד 5, אבל החיסור והחילוק הן לא פעולות חילופיות. בואו נראה דוגמה. 5 פחות 3 זה 2. אם אני רוצה לדעת אם חיסור היא חילופית, אני צריכה עכשיו להשאיר את החיסור באמצע, אבל להחליף את המיקום של 5 ו-3. ואז שלוש פחות חמש זה מינוס שתיים, קיבלנו שתי תוצאות אחרות. לכן החיסור לא פעולה חילופית. והחילוק גם הוא לא. גם זו לא פעולה חילופית. ארבע לחלק לשתיים זה שתיים, אבל שתיים לחלק לארבע זה חצי. לא יצא לנו את אותה תוצאה. הנה עוד תכונה שמעניינת אותנו. אנחנו רוצים לדעת האם פעולה היא קיבוצית, או האם מתקיים חוק הקיבוץ. מה זה חוק הקיבוץ? בואו נראה. אומרים שפעולה כוכבית היא קיבוצית, או אסוציאטיבית, אסוציאט, לקבץ ביחד, לחבר ביחד. אם לכל A, B, C בקבוצה A, כל שלשה של מספרים שאני אקח בקבוצה A, מתקיים A כוכבית B כוכבית עם C, יהיה אותו דבר כמו A כוכבית, B כוכבית עם C. מה בעצם חוק הקיבוץ עושה כאן? אנחנו מדברים על פעולה בינארית, פעולה בינארית מבוצעת בין שני איברים, אבל אנחנו רוצים לבצע אותה בין שלושה איברים, ארבעה איברים וכולי. איך אנחנו עושים את זה? קודם מבצעים על זוג אחד, מקבלים תוצאה, ואת התוצאה מבצעים מהאיבר השלישי. עכשיו נשאלת השאלה, האם זה משנה איזה זוג עושים קודם? פעולת הקיבוץ, חוק הקיבוץ אומר, שזה לא משנה מה אנחנו עושים קודם. האם נעשה A כוכבית B קודם ואז נבצע את התוצאה עם C, או להפך, נעשה קודם את B עם C ואז נעשה את A עם התוצאה שקיבלנו. בואו נראה דוגמאות. חיבור וכפל, אנחנו יודעים שהם קיבוציות. 2 כפול 7 נותן תוצאה, כשכופלים אותה עם C, לא ישנה לנו באיזה סדר נבצע את הכפל. אנחנו מכירים את זה, זו תכונה רגילה של חיבור וגם של הכפל. לעומת זאת, חיסור וחילוק, שוב פעם, לא יהיו, לא חילופיות, ומסתבר, גם לא קיבוציות. בואו נראה דוגמה. חמש פחות שלוש, פחות שבע. אני מבצעת קודם את הזוג חמש ושלוש. נקבל את שתיים. שתיים פחות שבע, מינוס חמש. בואו נזיז את הסוגריים. תזכרו, הפעולה לא זזה ממקומה. רק הסוגריים במקום על חמש ושלוש, יהיה על שלוש ושבע. מה נקבל? שלוש פחות שבע זה מינוס ארבע. חמש פחות מינוס ארבע זה תשע. קיבלנו תוצאה אחרת. ומה קורה עם החילוק? אותו דבר. 4 לחלק ל-2 נותן לנו 2, 2 לחלק ל-2 זה 1. ואם נזיז את הסוגריים, מה יקרה? יהיה לנו 4 לחלק למה? ל-2 חלקי 2. 2 חלקי 2 זה 1, 4 לחלק ל-1 זה 4. טוב, יצאו לנו תוצאות אחרות. אין לנו חוק הקיבוץ בפעולת החילוק. אז הנה ראינו קבוצה. ראינו פעולה והתעניינו בתכונות של הפעולה. יש עוד תכונות שאנחנו נכיר בהמשך, אבל לא נדבר עליהן עכשיו. אני אכיר לכם אותן ואני אפרט עליהן בהמשך כשהן יגיעו. אנחנו נתעניין בקבוצה עם פעולות שאנחנו מכירים. למה? אם נדע את התכונות של הקבוצה עם הפעולות, יהיה לנו שקט תעשייתי לעבוד. תחשבו לרגע, שאם אני עכשיו צריכה לבצע פעולות חשבון, ואני יודעת שלא משנה הסדר, ולא משנה איפה אני אשים סוגריים, והתוצאה תמיד תישאר לי בקבוצה, אני אוכל לעבוד בלי לחשוב האם התוצאות ברחו לי החוצה, האם השתמשתי בסדר הנכון. כי כשהדברים האלה לא מתקיימים, אנחנו צריכים לעבוד מאוד מאוד בזהירות. אנחנו גם נראה מבנים שלא יקיימו את התכונות האלה, ולכן נעבוד מאוד מאוד בזהירות. במקרים שאין לנו את השקט התעשייתי הזה לעבודה. בקורס שלנו אנחנו נכיר מבנה שנקרא שדה. בשדה יהיה לנו קבוצה עם שתי פעולות, וואו, ועל כל אחת מהפעולות אנחנו נחקור את התכונות שלה. אבל שדה הוא מושג מאוד בסיסי בקורס שלנו, ואנחנו נכיר אותו ממש ממש בהתחלה. המבנה הזה הוא כל כך מורכב, שיש קורסים שלמים שעוסקים בשדות. אנחנו ממש ניגע על קצה המזלג. אנחנו נכיר שדות סופיים ושדות אינסופיים. שדות אינסופיים אלה שדות עם אין סוף איברים. שדות סופיים אלה שדות עם מספר סופי של איברים. גם זה יהיה טוב וגם זה יהיה טוב. אנחנו נלמד על שניהם. זהו חברים, סיימנו את ההקדמה. בפעם הבאה אנחנו נתחיל ללמוד על שדות ועל מבנים, ונפגוש הרבה מאוד מושגים וטכניקות בקורס הזה, ואני מאוד מקווה שאתם תהנו מהלימודים. תודה רבה לכם.